חזק לאללה, אתה יודע, נסוע למדינה שהיא מוסלמית. אילה אילאללה. חזק, אתה יודע, יש את המקום הזה של הפחד, של וואלה, מוסלמים כולם, מה הקטע, מה... אבל בקטע הזה של האסלאם זה התפרק בשעתיים, שלוש הראשונות שנחתתי עם האוטו. היצירה שבי, בתור מוזיקאי. אתה יודע, יש לך כל כך הרבה ספייס ליצור, כל כך הרבה מרחק לראות. אתה נפתח באיזשהו מקום, אתה לא צר. אין לך בלוקים שחוסמים לך את הראייה, את המעוף. אני מרגיש בבית, אני פה בסהרה, אני מרגיש לגמרי בבית. אבא, כול ליל חפלה, מוסיק, כול ליל? כול ליל. כול ליל? כול ליל. אללה יתרגוס, אללה יתרגוס, אללה יתרגוס, אללה יתרגוס, אללה יתרגוס. What this place? ארג? ליהודי, זה בדיר אוף... the heel of the this Jew. Place. Why is called the heel of the Jew? You know? But because he's nomad. This people nomad. Yehud? Yes. Nomad. Yehud nomad. הגענו למקום שנקרא גבעת היהודים. אתם נחלים שם. לא סתם, ויש פה קבר קדוש. כאילו מכל הסער אתה מבין אלפי המדבר השני בגודל שלו בעולם, נחתנו על דיונה שקבור ביהודי קדוש. איך אתה מסביר את זה? חזק ואמת. אתה לא שקרן, אתה לא גנב, אתה לא רוצח, ואם אוספים הכל זה לאבסולו, זה השם. מה זה אלוהים? זה נשאיר לאנשים. אני מהנדס, למדתי בשוויץ. וזה עשר שנים בפיזיקה, אלקטרוניקה. ואם מגיעים לזה מדרגה בפיזיק, מגיע ואתה אומר, אם אני סיונטיפיק, אני לא מאמין לך בשם. אבל אני מאמין בכל מה שישתור.
אם בן אדם לא רוצח, אם בן אדם לא גנב, אם אדם עושה טובה, זה השם. זה כל, אם מאסיפים הכל זה, זה הטוב. כל הטוב שיש בעולם זהו השם. לנשמה כמו לעץ יש שורש. בתוך השורש הזה יונק, כמו עץ, הוא יונק. הוא שותה, מאיפה הוא שותה? הוא שותה ממקור, ממעיין. המעיין הזה, שם גם כולנו באמת נפגשים. יכולנו גם לא להתחבר. יכולתם להסתכל עלינו, להגיד מי אלה לובשים, בגדים של ברברים, זה אולי לא נדבר אחד. אבל חיפשתם, אנחנו חיפשנו בכם, ומצאנו לנו את המקור. והמקור זה השירים, זה האהבה, זה החום, זה החיבה. אלה הדברים הכי חשובים שיש לנו. ואת האמת, אפשר להגיע איתם עם כולם. מוסלמים, נוצרים, עם כל העולם אפשר להגיע לזה, רק צריך להאמין, להאמין שאפשר. מקבל את האחד, שכולנו אותו דבר בסך הכל. אולי אנחנו שונים קצת באיך שאנחנו מתלבשים. אולי אנחנו שונים קצת במראה. אבל במהות, אנחנו בני אנוש. יאללה! יאללה!